היא נולדה וגדלה בתל אביב, ביתם של יעקב ולאה, למדה במסגרות דתיות, אבל גדלה בין העולמות, עד שבגיל 19 התחברה לזרם של חב"ד וחזרה בתשובה. היא נישאה למשה ויש להם 5 ילדים. היא אשת תקשורת, פובליציסטית, מרצה ויוצרת תוכן ברשת. ערב טוב לך, דנה ורון, מה ערב שמה? טוב, עדן, ברוך השם. איזה כיף שבאת. כיף ממש גדול כיף להיות כיף גדול מאוד. בואי נתחיל כזה דווקא על האהבה שלך לתקשורת, זה בכלל התחיל בתיכון, והתגלגל, וקיבלת הצעה לשרת בגלץ, ואת סירבת, שזה כאילו אני... את יודעת מה זה אפילו עוד לפני תיכון, בתור ילדה לשמוע רדיו, לא היה סמארטפונים, היינו הולכים לישון עם הרדיו, והייתי שומעת את נועה ירון, ואלי ישראלי, ולאה אורז, ואז גלגלץ התחיל, ותמיד אהבתי רדיו, אהבתי תוכניות רדיו, מלל ומוזיקה, וכאילו היה לי איזה מין, גמרתי עומר בדעתי שאני אהיה יום אחד ברדיו, וזה לא משנה איך ומה יקרה בדרך, אני זה. ואז כשפתחו באמת מגמת תקשורת ועיתונאות בבית ספר, זה לגמרי היה שם בשבילי, אמרתי, מה אני איך ספרות? מה אני איך ביולוגית? מה פתאום? אני בן אדם של להגיד הרבה בכלום, או בכלום בהרבה, אבל בטח שלא הכיוונים האלה, ובאמת זה מה שעשיתי בסוף. הלכתי למדתי תקשורת ועיתונאות, והייתי צריכה לעשות איזשהו סרט לעבודת גמר שלי, כאילו. והלכתי על סרט על גלגלץ, בדיוק פתחו איזה תחנת הרדיו גלגלץ, אמרתי, יאללה, נעשה סרט, על איך נולדה התחנה. והגעתי לשם, התחלתי להתרוצץ בין האולפנים, הארכיון הזה, פגשתי את נועה ירון, היא בדיוק הייתה בדרך פנימה לתוך החרדיות, בדקה 99 כזה, ואהבתי את הכל שם. ואיך סירבת? לא בין, מה, בגלי צהל? כן, כבר הכרת, ידעת, רצית. זה היה כאילו ממש ממש על התפר, והבנתי שאני נכנסת כאילו לסוג של מעוז השמאלניות, האנטי-דתיות, בתור מישהי שהיא אוהבת, ושאני לא יכולה לעשות את זה לעצמי. ובאמת בדקה 99 הציעו לי שם באמת הפקת מבצעים מיוחדים, בסוף אני בדקה 99 הלכתי על לדבר עם ילדים חרשים ולעשות סוג אחר של תקשורת, ו... זה היה באמת ויתור. הרגשתי שאני בוויתור פר אקסלנס. זה לא שהלכתי כזה ממקום לא מבין מה אני עושה. היום למפרע אני לא מצטערת, כי אני חושבת שאם הייתי הולכת לשם, אז הייתי נכנסת לכור היתוך הזה שנקרא גלי צהל, ועוברת את כל התהליך, ובטח יוצאת כזה עוד איזה מגישה שיש המון מעממות כאלה. אבל את יודעת, עשיתי קורס מגישים לפני 6 שנים בתור אישה כבר, את יודעת, בכמעט 40. עם כל הצעירות הבלונדיניות האלה, והרגשתי שיש לי משהו אחר לתת, הבשלות הזאת, המקום של התשובה, של הילדים. פתאום זה זיקק את זה לאיזה מקום של שליחות שלא היה שם קודם. אבל דווקא באמת, הייתי יכולה לסלול לעצמך איזושהי דרך שהיא כזה מאוד בטוחה, מאוד מסודרת, ואיכשהו, באמת, כל הדרך שלך, לא הכל קורה לך בקלות, לא הכל קורה לך, אבל גם שכבר רוצה שיקרה לך בקלות, את עושה תפניות שזה לא יהיה בקלות. שיו, מה את אומרת לי עכשיו? אז כן, כן, באיזשהו מקום, אני חושבת שזה היה, זה היה איזשהו נון צדיק, אבל אני לא מצטערת עליו, כי אני באמת באמת חושבת שהוא היה מבטיח את מקומי בעולם התקשורת אולי. לא רצית להיות בצורה הזאת. אבל מה הייתי מביאה אליו? מה הייתי נותנת לו? ובאמת, מה את השם הייתה הזאת? כאילו, המקום הזה, שהייתי צריכה לעבור את כל מה שעברתי, ולהגיע דווקא עכשיו, ובגיל על זה, ועם כל המסלול המאוד מסוים שעברתי, בסוף אני חושבת שזה כאילו זה... זה נתן תוקף אחר לשליחות או למקום שממנו אני באה, אבל כן, לא עשיתי לעצמי את החיים קלים. לא. אני יודעת. אבל בואי נחזור רגע להתחלה. את גדלת דווקא בבית שהוא לא היה דתי, נכון? ואז ההורים החליטו להתגרש. אבל לא דתי, אמא דתייה, את עוברת עם אמא לבני ברק. איך היה כל המעבר הזה? כאילו, זה היה כל הזמן... בין עולמות. אני בין עולמות, וגם לא שואלים אותי יותר מדי, לא מסבירים לי יותר מדי, זה פשוט קורה. עכשיו אנחנו חוזרים בתשובה, עכשיו אנחנו עוברים בבני ברק, עכשיו אנחנו חוזרים בתל אביב, זה היה כאילו, מה קורה? לא כל כך הבנתי, לא בחרתי באמת. לא אהבתי את בני ברק, אומרת בכנות. מצאתי את עצמי שם, ילדה... הייתם בזרם החרדי יותר? היינו בזרם הליטאי, הארדקור. למדתי בבית יעקב עם גרביונים כחולות וחולצה משובצת ורודה. ו... דווקא אוהבת את הלוק הזה. כן, זה היה נחמד, הלוק הבחינה הזאת. אבל זה באמת כאילו לקח אותי לאיזה מקום שאני לא מכירה את האנשים, לא מכירה את המנטליות, לא מבינה מה קורה שם. כאילו בלי ילדה חילונית, שמו אותך בית יעקב? זה היה קצת יותר הדרגתי. זה כאילו בית ספר אלונים זה היה בית ספר לא דתי, בית ספר אלומות כבר היה דתי-לאומי, ובכיתה ג' אני כבר בית יעקב. דדם, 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 כזה.
ולא, התגעגעתי למשפחה שלי, לבנות דודות שלי, לחברות שלי, לחיים הקודמים, לא הבנתי מה קורה. גם באיזשהו שלב אבא שלי עשה פרסה ויצא מהשביל הזה. ומצאנו את עצמנו שם ככה בעלי תשובה, במקום שמאוד קשה לחרדי המצוי לקבל אותו. שאבא לא בתשובה ואמא כן בתשובה. כן. אז היא גרושה. נכון. בתוך בעלת תשובה והיא גרושה בעולם שהוא לא, לא, לא תמיד מכיל ולא תמיד מקבל. בטח לא אז. בטח לא אז. וחזרנו, חזרנו לתל אביב. אמא שלי המשיכה, אמא שלי אישה מאוד מאוד צדיקה. שלוש ספרי טילים כזה בשבת, שלושה ספרים. היא באמת כאילו מאוד, מאוד אינטואית, ותמיד הייתה, ותמיד תמונות של צדיקים בבית, ותמיד אמונה, ולב כאילו מאוד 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 ואבא גדול. ואבא לא. ואבא לא. אני צריכה להתנהל באבא? בתוך זהו. הדבר הזה, ושבת אני אצל אבא, זה שבת אצל אבא. ושבת לא אני שומעים שבת? לא. וואי. אני אתן לך תמונה, כאילו זוכרת רגע, שאני אשכרה מתכופפת באוטו, כי כדי שלא יראו אותי חברים מהבית ספר הדתי שלי, כי אני בתוך האוטו בשבת. וואי. מבינה? זה היה כאילו כל הזמן מלהיות במין, חצוי, בשתי העולמות. וזה באמת באיזשהו מקום נתן לי איזושהי תחושה שאני לא פה ולא פה בסוף. אז היה, רק בגיל 17 פתאום התחלתי אני יותר להתעניין, אולי ממקום אפילו של להגיד לי אמא שלי, תרגי קצת עם החרדיות והפנאטיות שלך. אבל פתאום מצאתי המון המון חן והמון יופי, דווקא אפילו מההיבט הזוגי. כאילו המקום הזה של בנים ובנות, תמיד היה לי שם איזושהי התעסקות בתור בחורה, וזה שמתחילים... בחורה יפה, בתור... האם מתחילים איתי בגלל איך שאני נראית עכשיו, או שזה זה, זה תמיד משהו שעשו. אז כאילו, בדיוק. הרי הרגשתי שקורה פה איזה משהו שהוא לא, הוא כמעט חסר סיכוי הפורמט, ואני רוצה לחפש פורמט אחר. וכאילו ביהדות מצאתי משהו נורא יפה בהיבט הזה, והתארת משפחה, הדבר הזה הוא תמיד נורא נורא ריתק אותי. והלכתי איתו, אבל את חושבת את יודעת, הלכת בכל זאת לחב"ד, חסידות, את חושבת אולי כי מבחינתך גם אחרי כל החוויה שאת חווית בתוך העולם החרדי הליטאי, אמרת, אוקיי, זה לא, זה כאילו, יש לי הסתייגות מן העולם הזה בגלל איך שהם התנהגו אליי כשהייתי ילדה, או... אני יכולה להגיד לך שאם לא חב"ד, אני ממש בספק אם הייתי שומרת תורה ומצוות היום. חב"ד עשו לי חוויה מתקנת לכל מה שנקרא היהדות, ובעל תשובה זה מעלה, זה לא חיסרון, וכאילו כל ה... הרגשת ששם הסתכלו שזה חיסרון? כן, זאת אומרת, שם אתה כל הזמן באיזשהו מרדף לרצות... להיות כמוהם. להשתוות, לעמוד בקריטריונים, בציפיות. את חושבת שזה עדיין ככה? לא, היום אני חושבת שבכלל כל הקונספט הזה של בעלי תשובה עבר מסלול מטורף. כאילו אם פעם להיות בן אדם שאומר תורה ומצוות ולחזור בתשובה, זה היה להיות כמו הרב אורי זוהר ולעזוב את עולמך הישן ולמטוש אותו. אז היום אנחנו רואים שבעלי תשובה, אני חושבת שאני תמיד אומרת כמו זבל אורגני, איפה ששמים אותם הם מפרים ומרבים ונותנים כל כך הרבה, גם לצד הלא שומר מצוות וגם לצד הדתי. אני מסתכלת, אני גרה בביתר היום, אני מסתכלת על כל... בביתר? בביתר, בירת הדוסים הירושלמית, שאני מסתכלת על המקום של הבעלי תשובה בתוך העיר הזאת, מי המטפלים, מי אלה שמלמדים את הילדים קפוארה, ועושים רפלקסולוגיה, ומגיירים את כל התחומים, והביאו את הטיפוליות לתוך העולם החרדי, והיום זה באמת יותר נפתח, ואנחנו יכולים להגיד שפתאום את יכולה לראות צמחי בח חרדית מבית, אבל פעם זה היה רק הבעלי תשובה, שהביאו את כל התחומים האלה פנימה, והביאו את עולם הגוף נפש, ודברים שהציבור החרדי היה קצת יותר חלש בהם. ופתאום ההבנה שאני, לא רק שאני לא צריך לנטוש את עולמי הקודם, אלא שאני חייב אותו למען שליחותי, זה משהו שהוא סובב אותנו, את חיה את העולם הזה בגדול, אנחנו תאבת ארבעניי, ועוד מלא אנשים שהם יוצרים ופועלים ועושים, בעיתונות, בתקשורת, באומנות, במוזיקה. כן, אין ספק שזה כבר עולם אחר מ... זה כבר לא אותו דבר, וגם אני על עצמי יכולה להגיד לך שאני לא מתכחשת לדנה הזאת. הבעלת תשובה למה שהייתי לפני, להפך, אני מרגישה שכל היסודות שלי... אבל כי תשמעי, בכל זאת יש לך בסיס הרבה יותר רחב, זה לא שבאת מ-0 ל-100. זה לא, זה כן היה, אמא שלך הייתה, את כן גדל בחינוך. אני גם כאילו אף פעם לא הייתי איזה חילונית פורה, כי הייתי... גרת עם אמא דוסית, אבא היה, באמת איך היה הקשר עם אבא? אז זה היה כזה קשר און אנוף.
הוא היה בן אדם בכלל, טיפוס כזה, שהוא לא מספיק היה בבית, ולא מספיק היה אבא, ומצאתי את עצמי הרבה פעמים כאילו צריכה לרדוף אחרי הקשר הזה, ולהכיר אותו, ולנסות להגיע אליו, אבל בסוף כשאני מסתכלת על זה, אז כן חייתי את שני העולמות, אבל הייתי ילדה טובה, רמת אביב, צופים, לא מעשנת, לא שותה, מאוד כאילו במיינסטרים של החיים. אתם תמיד אומרים, בן אדם חוזר בתשובה, זה חוזר בתשובה מאיזשהו מקום של מה היה לך רע. נכון. מה לא הסתדר לך, מה לא היה בסדר. היה לנו מהמם. היה מהמם, היה בסדר, הייתה לי ילדות נהדרת, עבדתי כאילו עם אנשים שאני אוהבת, ולמדתי, ומחנות קיץ, אבל עדיין. אבל מה זאת אומרת הקשר עם אבא, הוא היה פשוט עסוק? אבא שלי היה פיטר פן כזה, את יודעת, כאילו ילד שלא לא גדל בעצמו. תמיד שהיינו מדברים על זה, הוא היה יכול להיות חבר נהדר, אבל לא בטוח שהוא ידע להיות אבא, כאילו אספות הורים, המסיבות סוף שנה. לא אחז. לא. והוא לא נפטר מסרטן. הוא נפטר מסרטן, לפני שלושה חודשים. זה היה כזה זבנג וגמרנו, לפני 14 שנה. זה היה באמת, אני חושבת, איזשהו אירוע מכונן בחיי ומעצב אישיות, ואני חושבת שמשם התחלתי את, את ההבנה שאני צריכה, אחרי שתיאת כבר בניתי בית וילדים וזה, שאני צריכה לעשות לביתי, לעצמי, אני צריכה לחזור לדנה. אני חושבת שהפטירה של אבא שלי הייתה טריגר מאוד מאוד חזק במקום הזה, של מה, אוקיי, אז מה, מה אנחנו עושים פה, ומה אני עושה פה, ולא. אבל יצא לך לדבר איתו, לעשות איתו איזשהו קלוז'ר, היה לנו ממש כמה ימים לפני הפטירה שלו, הרגשתי שאני צריכה להגיד לו שהוא היה אבא טוב. עם כל זה שהיה לנו בינינו מרחקים, ולא תמיד היינו בקשר, ולא תמיד היה בכל הצמתים החשובים בחיי, אבל היה חשוב להגיד את זה. והוא בכה נורא, ואני בכיתי נורא, ואני חושבת שהבנו שם שאנחנו סולחים ואוהבים. עד היום יש לי המון המון הערכה והערצה למי שאבא שלי. הוא היה איש נורא חכם, והיה אנליסט מטורף, ופסיכולוג מטורף, והמון המון דברים. אז כאילו אולי באמת לא היה לי אבא, אבל היה לי באמת באמת חבר, ומישהו שיכלתי לבוא ולדבר איתו על הכל. אמא שלי יותר כאילו הלב, אמא שלי זה האמונה בקדוש ברוך הוא והתמימות בעבודת השם, וכאילו אני מאמינה שבאיזשהו מקום קיבלתי את החיבור הזה של השכל והלב משניהם, את הדברים הטובים, באמת, ברוך השם. באמת ברוך השם. טוב, דנה, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו מיד נחזור, ודנה תמשיך ותספר לנו עוד מחוויות של החיים שלה, על הלידות השקטות שהיא עברה, ועוד כל מיני דברים, תישארו איתנו. תודה שחזרתם אליי, נמצאת איתי דנה ורון. את יודעת, אם אני מסתכלת על כל המהלך חיים שלך וזה, אני גם מכירה אותך גם כבר כמה שנים טובות, כשאת רוצה משהו, את יודעת לפלס לעצמך את הדרך, את יודעת להילחם את המלחמות שלך, את לא מוותרת, אם את רוצה משהו, רצית שעודד יצא פרשת שבוע, התקשרת שלך תודעות, את יודעת להיות על זה, אבל יש רגע שאת כאילו מרשה לעצמך גם להיות פגיעה, להיות כאילו קצת חלשה, רחמנא ליצלן. וואלה, אני חושבת שאני מביאה הרבה את החלשה שלי, אני מביאה אותה לתוך הטקסטים, אני מביאה אותה להרבה מקום, אני לא רק כאילו דנה לא, לוחמת הצדק וזה. אני גם המון מביאה את השיח הפנימי שלי של המלחמה הפנימית, של המקומות הפחות מושלמים, של ה... אני חושבת שכל העניין של תורת החסידות זה הנסיעת הפכים הזאת, להיות במקום שאני בהכנעה ובהסכמה לזה שאני אלוואי בינוני, שאני כל החיים שלי יכול להיות יהיו מחשבה, דיבור ומעשה של הנכון, על הסריטות שממשיכות לעלות מהלב למוח, וזה אני, ואני כל הזמן מביאה את המקום הזה, אני מביאה אותו לקרביים, לשיא הבמה מהבחינה הזאת. אבל ברור שיש רגעים, יש רגעים שאני כאילו בא לי, את יודעת, גם כאילו הרשתות החברתיות והמקום הזה שאתה כל הזמן מתקתק את הנוכחות שלך שם וזה, ולכתוב טקסטים, אני כבר מזמן לא במקום של השראה. אני במשמעת, אני במשמעת, כאילו אין ברירה, אני חייבת לייצר את התוכן, אני חייבת להיות שם, אני מרגישה שזה, אני אוהבת את זה, אבל גם אני מבינה היום שבכל מקום שאתה רוצה להיות מקצוען בו, אתה צריך לתת 90% עבודה שחורה ו-10% הנאה, אנחנו לא יכולים לתת לחוויה לנהל את העסק. אז אני נמצאת במקומות האלה ואני נמצאת בהם באהבה, אבל כן, יש רגעים שאתה מרגיש שאתה רוצה רגע שנייה לא לדעת, שאתה רוצה שנייה לא להגיד את הנכון. אתה רוצה להגיד את הבא לי. כן. להגיד שזה... כן? כן, ואז את מסתבכת. אני רוצה שנדבר דווקא על התקופה לפני כמה שנים, שאת תקופה לא פשוטה בכלל, את עברת סדרה של הפלות. כן.
מה קרה? יש לי ברוך השם 5 ילדים בריאים ומקסימים, גילאי 13 עד 23. התחלתי בגיל מאוד צעיר, גיל 19.5. הכל היה בסדר. אף פעם לא חוויתי איזשהו קושי בלידות, אבל הלידה, כאילו, מה זאת אומרת לא חוויתי קושי בלידות? כל לידה שלי הייתה כאילו כמעט למות בצבע. אבל ברוך השם, ילדים, חיים, בריאים, הכל בסדר. ובאמת בהיריון, היו ניתוחים קיסריים, היו לידות טראומטיות קשות, זה, אבל הלידה הרביעית שלי הייתה באמת לידה כזאת שהייתה מסכנת חיים. אחריה, ברוך השם, הבאתי את בינה, שהיא הילדה האחרונה שלי. בינה? בינה. וואו. כן. בינה שרה, אם כבר מדייקים עד הסוף. ואחריה באמת היו לי 3 ניסיונות להיות בהיריון ולא להצליח בחודשים מאוד מתקדמים. דבר איתך, יש לי תינוקות גדולים כאלה של 4.5 קילו כל ילד, ופתאום בחודש 6 ספיקת צוואר, כל מיני דברים שקורים, ואני כל פעם מסיבה אחרת לא מצליחה להחזיק את ההיריון. היה לי איזשהו סיפור בהיריון האמצעי בין 3 ההפלות האלה, שאני חולמת ביום שבת חלום. ואני חולמת שאני רואה איש מאוד צדיק עם ג'לביה מגיע אליי, ומלא נשים זקנות מתפללות ואומרות תהילים. ואני אומרת להם, מי זה? ואומרים לי, מה, את לא יודעת מי זה? אני אומרת להם, לא. אומרים לי, זה רבי שלום משש. אני אומרת, אוקיי, מי זה רבי שלום משש? לא מכירה אותו. הוא ניגש אליי ואומר לי, את צריכה לקרוא לתינוק שיש לך, שלום מורי. ואז אני מתעוררת, זה היה בשבת. ובמוצא שאני הולכת לגוגל לראות מי זה רבי שלום משש. ווואלה, יוצא לי הבן אדם שבא לי בחלום. כן? עם הגוגל תמונות גם באותו בגד, כאילו אותו בן אדם, וזה באמת היה רב ראשי במרוקו, ואיש מאוד צדיק וידוע, ואחר כך גם בירושלים, והוא בא אליי בחלום, ויום למחרת איבדתי את התינוק הזה. אז כאילו, בא לתת לו שם, והלך. וגם הראשון זה היה בפורים, בעיצומו של פורים, ובאמת כאילו סיפורים נורא מדהימים, והלכתי לרב יצחק גינזבורג אחרי הסדרה הזאת, והוא אמר לי שזה נשמות של צדיקים, שלא באו להרבה זמן, שאנחנו לא מבינים את החשבונות שמיים ופה ושם, וכשהבנתי שבעצם אני לא יכולה יותר להביא ילדים, ואני לא יכולה לייצר פה איזושהי חוויה מתקנת, כי נורא רציתי, והייתי תקופה בקנטים, ואני מדברת איתך על רגע לפני התרופות, כאילו, של הדיכאון אחרי לידה, והייתי בקבוצת תמיכה, וזה היה מאוד מאוד קשה, פעם אחר פעם אחר פעם, 3 פעמים ככה, והריונות גדולים, תינוקות גדולים, כל התהליכים של אישה אחרי לידה, הורמונים, הנקה, הכל. עוברים ממש לידה? הכל. באמת, כאילו חודשים מתקדמים. ומה עושים אחרי הלידה? כלום. פתאום יש איזה וקום פסיכי, תקשיבי, ואת מדברת על בן אדם שכאילו, גם כל ההורמונים רוצים להעניק, רוצים לחתל, רוצים זה, ואין. את במציאות של באמת, זה היה להיות או לחדול מבחינתי. והגעתי למצב ש... מצאתי את עצמי באמת באיזשהו משבר, שאמרתי, תקשיבי, איך את מרימה את עצמך מפה מהמצב הזה? כל מה שבעלי ניסה לתמוך בי, הילדים לא כל כך הבינו מה קורה. עכשיו, ביתר זה גם הכל כזה, אני הייתי עם בטנים, בטנים, איך אומרים? בטן ברבים. הייתי עם בטן ענקית כל פעם, וכל פעם שהייתי אחרי לידה, זה היה מזל טוב מה נולד, והולכת להסביר להם שלא נולד. והילדים בבית ספר היו במבוכה, זה היה באמת כאילו מציאות שהכריחה אותי לצלול ולהעמיק שלב עם עצמי. ואז באמת הגעתי לראשונה, אמנם הייתי חבדניקית כבר אז איזה 20 שנה, אבל פתאום לראשונה נחשפתי לאמיתת ספר התניא. באמת לכוח הזה של תורת הפנימיות. עבודת הנפש. כן, עבודת הנפש. אני ברמה של השפיות. אנשים חושבים להיות דתי, זה כאילו המון פולקלור וזה. ובנרות, ואת הספר של חלה. כן, ויש לזה המון המון כאלה. דברים נורא יפים כאלה, אבל באמת בסוף זה בריאות הנפש. אני בכלל לא באתי ממקום של דת, אני באתי ממקום של להציל את עצמי, לעזור לעצמי. וכל מיני כלים. אבל יש גם עניין הורמונלי. לגמרי. שצריך, אני לא יודעת, לא חוויתי את זה. אני לא יודעת אם הייתי רשמית בדיכאון אחרי לידה. הייתי באיזשהו משהו כזה מן הסתם. הכימיקלים מן הסתם היו מעורבים פה בדבר הזה. את יודעת מה החידוש? היום אני מבינה שגם לדברים כימיים, המוח שלנו יש לו את הכלים להתמודד איתם. מה הכוונה כימיים? את יודעת, הרי אנחנו אומרים, הרי שתמיד אנחנו נעזרים בבעיות פסיכיאטריות, עם תרופות, חרדות, דיכאונות. ואני חושבת, באמת מההתמודדות שלי, שלתורת החסידות יש מה להציע גם לאדם שסובל מבחינה נפשית. ולא לקחת תרופות. ולא לקחת תרופות, ולעזור לעצמו. זה מאוד קשה, דעת. מאוד, ואני חלילה, את יודעת, אני גם לא רוצה חסוך חלילה שישמע מדברי שאני שופטת מישהו שהלך על אחרת, אבל אני יודעת שהצלחתי לעזור לעצמי עם הדבר הזה. נכון, זה מאוד קשה. זאת אומרת, את קמת בבוקר, לא רצית לצאת מהמיטה? לא רציתי לצאת מהמיטה, לא תפקדתי.
כאילו כלים, כביסות, ילדים, מי אני, איפה אני, תזכירו לי מה זה הדבר הזה, העולם הזה פה. והבאתי את עצמי למקום, ואת יודעת, מבחינתי זה היה הבוסט הכי הכי מרכזי שלי לצאת אחר כך לשליחות החוצה לעולם. זאת אומרת, ההבנה שאני כבר לא במקום של פנים ההתכנסות אל תוך הבית, ועכשיו אני יוצאת עם הדבר הזה החוצה. וגם רציתי לחלוק עם אנשים, הרגשתי שאני גיליתי איזשהו אוצר, איזשהו מפתח מאסטר שפותח את כל הדלתות. מה, את הטניה? הטניה, והכלים האלה, והמקום הזה, והוא כאילו גם פתאום התלבש על כל הסוגיות שקורות בארץ ובעולם. הוא פתאום התלבש על כל דבר שאני מטפלת בו ומתמודדת איתו, ברמה החברתית, ברמה הפרטית, ברמה הפוליטית, ברמה... כל הסוגיות הבוערות, יש לטניה מה להגיד אליהם פתאום. הכל נצבע באיזה מין פילטר מיוחד שנקרא ספר הטניה. ועם הדבר הזה התחלתי לרוץ. ממש ככה. ואז מה החלטת לצאת עם זה בפייסבוק? ואז הדברים באמת התגלגלו. הלכתי, נסעתי לאדיץ', נסעתי לאדמור הזקן, להגיד לו תודה על זה שהוא עזר לי. חזרתי לארץ, היה בדיוק סיפור של אישה שצעקה על חבדניק בשדה תעופה עם התפילין. אני הייתי באותה תקופה על 2,000 עוקבים, מדשדשת לי כבר איזה 6 שנים על 2,000 עוקבים שלי בפייסבוק. ויצאתי עם הסרטון הזה. ותוך חודש עליתי ל-7,000. ממש ככה, וזה פתאום נהיה בום בום בום, ולא מחכה, אומרת. תמיד היה לך חשוב להגיד את מה שאת מרגישה, את מה שאת חושבת באמת? תראי, עד שהתחברתי למקום הזה של הכאב ושל ספר הטניה, זה תמיד היה להיות איזה סוג של דתייה מחמד, יש לנו אהבה והיא תנצח, ואנחנו נביא רק את הצד היפה של היהדות, ובאמת היהדות היא מהממת, ויש לה כל כך הרבה דברים יפים להגיד, אבל היהדות היא דעתנית, והיהדות היא הרבה יותר מרק חן ויופי, היא גם עוצמה, היא גם כוח, והרגשתי שהחיבור הזה שלנו כעם ליהדות שלו, הוא קריטי, הוא חייב לקרות, הוא חייב להיות, וואלה, בא לי להגיד את הדברים האלה, ובא לי להיות חלק מהשיח הזה. הרבה פעמים הייתי מתעצבנת, שהייתי רואה איזה דוס מוקצן, עושה לנו נזק. ולא כי אני מייצג את החרדים, יש גם המון ביקורת על הציבור החרדי, אלא כי אני מרגישה שנעשה פה עוול היהדות. היהדות לא נאמרת, היהדות... אבל איך מתמודדים עם הביקורת? כי ספגת הרבה ביקורת? בסדר, זה לא שלי, הביקורת היא לא עליי. אם אני מבינה שאני רק צינור פה, ואני משתדלת לא להכניס את דעתי האישית, כי יש לי עוד הרבה מה לעבוד על עצמי, וזה בדוק. אלא אני מביאה פה משהו שהוא גדול ממני, ואני משתדלת להכיל אותו גם עליי, ושאני חושבת שהוא צריך להיות מונגש בצורה הרבה יותר משמעותית לנו כעם. אז יש ביקור... אגב, אני לא קורא טוקבקים. לא קורא? הפסקתי לקרוא מזמן טוקבקים. ואני... לא מוחקת, מסננת. אם אני נתקלת במשהו בוטה, אז אני אסנן אותו. אבל מצד עצמי, מצד העניין, אני אומרת, זה בסדר, אני לא מפחדת משיח כואב, העיקר שיש שיח. אז את מסננת את התכנים שלך? היום יותר. אני חושבת שהייתה לי איזושהי הבנה שיש איזושהי יומרה בלקחת נושא ולכמת אותו ל-120 מילה ולדקה מקסימום. יש הרבה סוגיות שאני מבינה שאי אפשר לטפל בהן בפלטפורמה המאוד מצומצמת הזאת. ולפעמים אפילו גם חצי שעה ביני לבינך לא תספיק כדי לשבת ולברר את הדברים. אבל הרבה פעמים, בגלל שיצרתי איזשהו טיזר ושלחתי איזשהו כיוון, נוצר אחר כך המון המון מעגלי שיח ושיחות עם אנשים בפרטי, וגם הרבה אהבה, לא רק הרבה חוד החנית, אלא הרבה דברים טובים גם יצאו. שהבנתי שיש מקום להכל, ושהשיח צריך לקרות, הוא צריך להיות. ואני בעדו. גם אם הרבה פעמים זה אומר, לצאת החוצה ולהגיד את הדברים בלי לפחד. בלי לפחד, זאת אומרת... איך המשפחה מתפקדת בתוך כל זה? אז אני חושבת שבאמת היה איזשהו מקום של... שוב, הקטע הזה של ההפלות וההבנה שאני עכשיו כאילו... הקטנה שלי כבר גדולה. ואני יכולה לצאת החוצה, זה דילה לי קצת את רמות המצפון, כי בהתחלה באמת חשבתי שזה בלתי אפשרי. הילדים שלי גדולים, יש לי ילד בצבא, יש לי ילדה עכשיו חזרה הביתה, אבל הייתה בתל אביב במדרשייה התקופה. אז אפשרתי לעצמי, והבית בסדר עם זה. זאת אומרת, את יודעת, יש את הימים שאני אמא מהממת וזה קובות וקציצות, ויש ימים ששניצל טיבול ומלטטים בין לבין. אני בטוחה שיש כאילו המון מקומות שאני בהם... לא, אבל דווקא התכוונתי מבחינה של החשיפה. אז בסדר, את מכירה את זה של אמא אל תשאירי? כן. אז כזה, הילדים שלי היו מעדיפים שנהיה אמא רק שלהם.
כן. הבן שלי, החייל, ממש לא סובל את זה. אבל בסדר, הגדולה שלי מרוצה מזה דווקא. זה כל אחד, תלוי את מי את שואלת. כל אחד לקח את זה אחרת. ואמר משהו עם הזמרת, באמת היה לך איזו תקופה שרצית להיות זמרת, בסוף ירדת מזה? זה תמיד היה שם, כן, לגמרי. אני, את יודעת, אני עשיתי המון המון דברים עד שהחלטתי שאני מתמקדת בתחום הזה של תקשורת. כן. אני, הייתה לי גם תקופה, לא הרבה יודעים, שהייתי שחקנית. הייתי בתיאטרון פלייבק והייתי מאלתרת, וכן, וגם נורא אהבתי את הבמה הזאת, וזה היה כיף גדול. אבל בסוף, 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 הייתי צריכה להחליט, והבנתי שאני יותר דוברת מאשר זמרת, והשארתי את השירה לאמבטיה ולילדים בבית. אם הם לא מפסיקים אותי. אם הם לא מפסיקים אותי באמצע. אז היום שאת מסתכלת על כל הדרך שעברת ככה בפרספקטיבה אחורית, את שלמה עם המקום שהגעת? אני מרגישה שיש עוד הרבה לאן, ואני מאוד אוהבת את מה שקורה איתי עכשיו. את יודעת, אנחנו בהרצאות וזומים, אמנם עברנו לעידן הזומים כל הקורונה הזאת, אבל... אני דווקא מאוד בעד. נכון, יש בזה המון. יצאתי מהכבישים, זה נהדר. כן, אתה פתאום לא מבין, אני גם לא חושבת שאם אנחנו נחזור לעצמנו, אנחנו נחזור למה שהיה פעם. אני מסתכלת פתאום על הקמפוסים הריקים, ועל זה שכל הסטודנטים יושבים בבית. אני לא מבינה למה היינו צריכים לעבור את כל הדרך הזאת, בשביל להגיע הביתה, בשביל להגיע לפורמט הגאוני הזה. ממש. אבל כן, אבל מה שזה אומר זה שיש יותר אנשים מול המצלמה. יש יותר אנשים שרוצים לדעת איך לדבר עם המצלמה. ואז יש לי הרצאה שהיא מדברת על עמידה מול קהל ומצלמה, שהיא רצה ושהיא עובדת ושהיא מאוד מאוד טובה. יש את השיח הזה בין חרדים לשאינם, על הגשר הדיגיטלי הזה, על כל מה שקורה ברשת, על המהפכה שהרשת עשתה גם לציבור החרדי, על השיח שעבר שלב, שזו עוד הרצאה שאני הולכת איתה. ואני מאוד מאוד שמחה. יכול להיות שיש דברים בדרך שהייתי עושה קצת אחרת, אבל אני חושבת שבסופו של דבר הכל בהשגחה פרטית והכל הביא את זה לאן שהביא את זה, וזה טוב. יפה. טוב, דנה, תודה רבה. תודה שבאת אליי, ותודה לכם שהייתם איתי בעוד תוכנית של מדברים. שיהיה לכם לילה טוב. לילה טוב.